בוקר טוב, יום שישי, לא תעשו לכם אלילים ופסל ומצבה, לא תקימו לכם, ואבן מסכית לא תיתנו בארצכם. כן, אבן ומצבה, כבר דיברנו על היחס שבין מצבה למזבח. מצבה עשויה אבן אחת, והוקמה לכבוד השם. היא אבן זיכרון למה שהשם עשה לנו כאן. על יסוד הזיכרון הזה נקריב קורבן לפניו. אם הוקמה בידי עובד אלילים, הרי היא אבן זיכרון לגילוי כוחו המדומה של האל. לפני מתן תורה בימי האבות הייתה המצבה מותרת, אף רצויה, כי הרי באותה תקופה התגלה השם בעיקר בטבע ובגורלנו. והכרה של הנהגת השם בטבע ובהיסטוריה בוטה על ידי הקורבן. אך לאחר מתן תורה נאסרה המצבה, שהרי באותה שעה נתגלה לנו רצון השם, לא רק חוקי הטבע, למען נעצב על פיו את כל חיינו. מכאן והלך יסוד התקרבותנו להשם לא יהיה מעשה השם, אלא מעשה המוטל עלינו. הקדושה האלוהית המתגלה במעשינו היא תהיה הבסיס והמזבח לקורבנות שלנו. מאז הייתה המצבה השנועה, כמו שכתוב, אשר שנא השם אלוקיך. אוקיי. אבן מסכית, מה יהיה אותה אבן מסכית? אומר הרב הירש, מסכית זה מלשון הסקט, הסקט ושמע ישראל. לפי זה, אבן מסכית היא אבן המעוררת תשומת לב. אבן שונחה בתוך האדמה כדי להפנות את תשומת הלב אל המקום הזה. דומה לכך, תהיה הוראת הביטוי אם מסכית הוא לשון יחיד של מסכיות. לפי זה, התיבה סוכו שהוראתו בארמית היא לראות. ומשמעותו אבן מסכית. אבן שמסתכלים בה, כלומר דרכה רואים. כן. שלושת הלווים האלה, לא תעשו לכם אלילים, ופסל מצבה לא תקימו, ואבן מסכית לא תתנו, הם הניגוד השלילי לשתי מצוות עשה של אחריהם. את שבתותיי תשמורו, מקדשי תיראו. אל תתנו לכם באלילים, לא בפסל ומצבה, לא באבן ומסכית, אל תשימו לזה לתשומת לבכם, אלא יהיו זהירים בשבת ובמקדש. בהקשר עם הפרשה הקודמת, הרי דבר זה מתבטא כך. ביו ומתגלה השם כמי שמוכן תמיד לחדש את המשפחה, את העם, את המדינה. יתר על כן, כבר אמרנו שמצוות היובל המוטלות עלינו הם רק מחיר כפרת היובל. בזכותם נזכה לרפואה ולתחייה של כל חיינו החברתיים והמדיניים. וכך הבטיח השם עובר למתן תורתו, כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. הבטחה זו תתקיים אם נשמור את כל מצוות השם, שסיינו היובל. זה מביא לנו רפואה ומרפות אותנו מכל מחלות האדם והעמי. יתרה מזו, הן באות כדי לקיים משטר של רפואה מונעת, כמו שהסברנו. סיבת החירות שלא תובד לעד נדברה זה אתה בכתוב, כי לי בני ישראל עבדים. עבדי, אני בכל אישיותי השם המוכן בכל עת לחדש הוויה ולהניק עתיד חדש. אני השם אלוקיכם. אולם אל תיתו גם ביחסכם אליי. אל תשתמשו במידת קרבתי המברכת והמגינה שהיא תנאי לכל ישעכם. כלומר, מצד אחד אני שומע אתכם, מצד שני אני מחוץ מכם. אל תסמנו את נוכחותי על ידי פסל. ואל תבקשו להוריד בו את שכינתי, כי לא בפסל תשכי שכינתי בתוככם. אל תקימו מצבה לזיכרון השגחתו מתוך הבעת תודה גרדה, כי לא תזכו בה להשגחתי המברכת והמגינה. מה כן תעשו? אל תציינו את הקדושה המיוחדת לו על ידי יחוסי רצופים באבן. אל תסמו שם בכל ישותכם על ידי השתחוויה בכל לברי רבובכם, כי יש רק דרך אחת שבה תסמו את השגחתי בכל מקום. רק בא תוכן קריבתי הברכה המגינה. יש רק מקום אחד שהקדשתי אותו לשרות בו את שכנתי. אז מה את המקום הזה? תצוין במקדש בקדושה מיוחדת. עליה תשתחוו לי בכל עברי גופכם. יש מקום כזה, אבל הוא שולי בעבודת המקדש. טוב, נעצור כאן ובוקר טוב.